בימים הללו עד י"ב סיוון. על פי דברי השאלה הידועים, אודות השייכות של המועדים לפרשיות בהן הן חלות, מובן שפרשת נשא שקוראים ברוב השנים כבשנה זו, בשבת אחרי חג השבועות זמן מתן תורתנו, יש לה שייכות לתוכן של מתן תורה. ובפרט, בקביעות שנה זו, כאשר השבת לאחרי חג השבועות, שבו כל ענייני חג השבועות, מתעלים ומגיעים לשלימות ויחולו, י"ב סיוון, יום סיום התשלומים דחג השבועות. השייכות של פרשת נשא עם מתן תורה, מורמזת מיד בתחילת הפרשה. כדאית במדרש רבה, שהטעם על זה שהציווי נשא את ראש בני גרשון בא לאחרי הציווי נשא את ראש בני קהת, אף על פי שגרשון בכור, ומצינו שבכל מקום חלק הכתוב כבוד לבכור, ולפי שהיה קהת טוען אהרון, ששם התורה, הווי יקראי מפנינים, מבכור שיצא ראשון. סדר הלידה גרשון קודם לקהת. היה צריך להיות שקודם יהיה מדובר בנוגע לגרשון ולאחר מכן בנוגע לקהת. אנחנו רואים שהתורה מדברת קודם על קהת ורק לאחר מכן על גרשון. למרות שהוא היה צעיר יותר. הסיבה לכך, כי קהת זכה לטעון את ארון הקודש. וכבוד התורה עדיף על מי שהוא בחור בגיל. אז קהת, למרות שהיה צעיר יותר, מחמת שנשא את ארון הקודש, קדם בתורה. גם בסיום הפרשה, שהכל הולך אחר החיתום, ונעוץ סופן בתחילתן ותחילתן וסופן, מדובר אודות התורה. ובוא משה אלו למועד לדבר איתו, וישמע את הכל מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות, מבין שני הקירובים, וידבר אליו. ועד שהכל מדבר אליו, הכל בהידיעה, קשור עם מתן תורה. הוא הכל שנדבר עמו בסיני. כלומר, הן תחילת הפרשה שמדברת על בני קהת, והן סיום הפרשה שמדברת על הקול האלוקי, שיצא מקודש הקודשים, מבין שני הקרובים, שניהם מדברים על עניין התורה. וזה קשור לפרשתנו, שהיא הפרשה של אחר מתן תורה. גם בפסח יש תשלומים, חול המועד. חול המועד זה תשלומים. חול המועד של פסח, חול המועד של סוכות, זה תשלומים למי שלא יקריב את החג במועדו. זה קורה עוד שבעה ימים, ששם אין לנו שבוע, לפי התורה. פרק ג', הביאור בזה, בעומק יותר, יובן בהקדים שאלה בריש פרשתנו ברשי. רשי אומר, אף על פי שמנו את כל הלוויים בני קהת, בני גרשון ובני מררי, אף על פי כנאמר נשא את ראש רק אצל בני קהת ובני גרשון, ולא אצל בני מררי, שאצלם נאמר רק תפקוד אותם. המילה ראש הרי היה קהת, גרשון ומררי. שהתורה אומרת לספור את בני קהת וגרשון, אומרת התורה נשא את ראש. שהתורה מדברת על מררי, כתוב תפקוד אותם כביכול בדרך אגב. לא כתוב ראש בני מררי. מה הסיבה? איתה במדרש, הביאור על זה, בני קהת ובני גרשון נאמר בהם נשיאות ראש, שחלק להם הקדוש ברוך הוא כבוד, לקחת בעבור כבוד אהרון, ולגרשון על שם שהיה בכור. אבל בני מררי, שלא היה אלא בני פשוט, ועבודת מסם לא היה אלא קרשים ובריחים ועמודים ועדניים, לא נאמר בהם נשא את ראש. גרשון היה בכור, כי את נשא את אהרון. מררי סחף קרשים, בריחים, עמודים, לכן לא נאמר ראש. אמנם,
קושייה זו היא גם על דרך הפשוט בפשוטו של מקרא לבין חמש למקרא, כי גם הוא רואה בפשטות הכתובים את החילוק שנשוא את ראש לא נאמר אצל בני מררי. מדוע רשי לא מתעכב בזה? יש לומר שעל פי דברי רשי בתחילת הפרשה יובן עניין זה. על הפסוק נשוא את ראש בני גרשון גם הם, מפרש רשי, כמו שציוויתיך על בני קהת, לראות כמה יש שהגיעו לכלל עבודה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תבדוק את בני גרשון, כמה מהם כבר הגיעו לגיל, גיל 30, שהם יכולים כבר לקחת חלק בעבודה. ונתבאר במקום אחר הביאור בזה, שנשוא את ראש קשור לא עם עניין באלמה, אלא עם נשיאות ראש וחשיבות בעלי כוח המתאימים לעבודת מסע, הראויים לעבודת מסע. כמה יש שהגיעו לכלל עבודה. בעניין זה, נשיאות ראש וחשיבות כבעל כוח הראוי לעבודת מסע, היה רק אצל בני קהת ובני גרשון ולא אצל בני מררי. ומכיוון שעיקר תפקידם לא היה בגדר עבודת מסע, לא היה אצלם נשיאות ראש וחשיבות הקשורה עם הראויים לעבודת מסע, כמבואר שם בארוכה. כלומר, המושג ראש זה לא קשור רק עם מניין, זה קשור עם חשיבות. אז בני קהת, מכיוון שנשאו את אהרון הקודש, שאהרון הקודש הוא דבר חשוב בעצם, אז מובא בהם העניין של ראש. חסדי השם, חסדי השם. מה שאין כן, בני מררי, מכיוון שלא היה אצלם איזה עבודה מיוחדת, לכן לא נאמר הנקודה הזאת של נשוא את ראש. עד כאן לפי פשוטם. עכשיו הרבי יסביר את הדברים על פי חסידות באופן נפלא, מדוע דווקא גרשון וקהת נאמר בהם ראש בפרשתנו, ומררי לא נאמר בהם ראש. יש תוכן רוחני, מה ההבדל בין קהת וגרשון למררי. פרק ד', הביאו בפנימיות העניינים. פעולת המשכן שעל ידו נפעלה השראית השכינה בעולם הזה הגשמי. עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. ובכדי לפעול זאת שיהיה גילוי אלוקות בעולם, שמצד עצמו הוא מעלים ומסתיר על אלוקות, היו צריכים בכללות בית עניינים. א', מצד אחד היה צריך להיות בתרומת המשכן אשר ידבנו ליבו, רצון טוב מציאות האדם, ועל אחת כמה וכמה בנוגע לעשיית המשכן וכליו, שלזה היה צריך צורך בחכמי לב. ב', אבל ביחד עם זה היה צריך להיות עניין הביטול ויקחו לי תרומה לי לשמי, וגם ועשו לי מקדש לי לשמי, שלא יערב שום פניות של מציאות שהוא הנדיב החכם, אלא יהיה לי לשמי עבור הקדוש ברוך הוא. שימו לב, כאן כתוב דבר עיקרי, שאדם עושה איזה עניין רוחני, נדרש ממנו שני תנועות. מצד אחד לעשות את הדבר עם המוח, עם הלב, בלב שלם, באהבה, להשקיע מחשבה, תבונה, איך לעשות את הדברים באופן הכי טוב. לאידך, שאדם משתמש במוחו ובליבו להבין את הדברים, צריך גם להדגיש את הנקודה של ענווה וביטול. ועשו לי שהדברים יעשו באמת לשם שמיים. כלומר, דורשים מהאדם מצד אחד מחשבה, התבוננות, כוונה, שימת לב. כלומר, תראה מי אתה, תגלה את הכוחות שלך, ויחד עם זה תעשה את הדברים בביטול. אם היו אומרים לאדם, אל תשתמש במוח, אל תשתמש בלב, תעשה את הדברים בעשייה בלבד, היה יותר קל לעשות את הדברים לשם שמיים. שים את המוח בצד, שים את הלב בצד, תעשה. אבל התורה דורשת שכל דבר תשקיע מחשבה, חכמי לב. תשקיע את הלב, ידבנו ליבו, ובד בבד שיהיה גם עניין של ביטול. איך מחברים את שני הדברים האלו? לימוד, הבנה, השגה, רגש, השכלה, התעמקות, עבודה עצמית. יחד עם זה לעשות את הדברים רק לשם שמיים, כי הוא יתברך ציווה.
על זה הרב עכשיו רוצה ללמד אותנו בפרשת השבוע את העניין של קהת וגרשון. בוא נראה. בתנועות אלו היו גם בעבודת הלווים במסע המשכן. שעניינם בכללות ולווים מלשון חיבור ילווה אישי אליי. לחבר אור אינסוף בעולמות על ידי נשיאת המשכן וכליו. שזהו בכללות החילוק שנה בין עבודת בני קהת ובני גרשון. לעבודת בני מררי במסע המשכן. עבודת בני מררי, עבודת הביטול. מררי מלשון מרירות שמביא לביטול. ולכן היו נושאי הקרשים שהם עצי שיטים עומדים, שהמידה הוא עניין הביטול, אין המידה אלא שתיקה, בחינת ביטול עצמותו מכל וכל, והיינו בחינת ביטול הרצון, שלא יהיה לאדם רצון אחר זולת הרצון לשם אחד. עבודת בני קהת ועבודת בני גרשון, היא בעיקר לא ביטול והיעדר המציאות, אלא אדרבה, באופן של התפשטות ובדרך הליכה, לפעול ולהפיץ קדושה, בכללות העבודה בלימוד התורה, עבודת התפילה וקיום המצוות, הליכה מלמעלה למטה והליכה מלמטה למעלה. מי נשא את המשכן? גרשון וקהת מצד אחד ומררי מצד שני. מררי מרמז, תתחיל את עבודת השם עם ביטול. תתמרמר על זה שאתה חסר אצלך. מרירות, ביטול, עמידה. הם סחבו את הקרשים שהקרשים עומדים. עמידה זה ביטול. אני עומד במקום אחד, עומד, מתבונן במצב שלי, ונמצא בביטול להשם. עמידה זו שתיקה. בני קהת ובני גרשון נושא ארון הקודש, ונושא כלי המשכן, עניינם לגלות את מציאות האדם, להשתמש בשכל, להתקדם וללכת בעבודת השם. ואין הדבורים סותרים זה את זה. הביטול צריך להיות היסוד, הענבה צריכה להיות היסוד, ויחד עם זה נדרש מאדם ניצול הכוחות שלו. כן, כן, נכון. זה עוד עניין. אנחנו מדברים כרגע על החיבור בין מררי לקהת וגרשון. בכדי שתהיה השראת השכינה למטה, צריך להיות בית עניינים. לפני שיכול להמשיך השכינה בגשמיות העולם, על ידי עבודה באופן אישי התפשטות, הליכה, צריכה להיות הקדמת עבודה בדרך עמידה וביטול, לעמוד ולשתוק מן התפשטות והילוך שבלעומת זה, ואין הרצונות זרות שהאדם רוצה וחפץ ומשתוקק לדברים זרים, וכדי שיתפך מהילוך זה, להיות ההילוך באלוקות, ועל ידי שיבוא תחילה לבחינת עמידה וביטול הרצון. ואחר כך יכול לבנות משכן, ולעשות עבודה בדרך התפשטות והליכה בקדושה, כמו שהיה במשכן הגשמי, שהעיריות וכל המשכן, כלי המשכן נעמדים על הקרשים עומדים, הבריחים והדנים, שהיו מסע בני מררי עניין הביטול. מה נשאו בני מררי? את הקרשים, את העמודים, את הבריחים והדנים. כל הדברים הללו הם היסוד למשכן. מה יש בתוך המשכן? כלים, מנורה, שולחן, מזבח, ובתוכם ארון הקודש. הבסיס, מה עומד? ביטול, מררי. ביטול וענבה, ונפשי כאפר לכל תהיה. להפשיט את עצמך מרצונות זרים, ולעמוד בביטול להשם. לאחר מכן, תשתמש בכוחות שלך, שזה תוך המשכן. אם כן, יש את המעטפת והיסוד, ויש את הפנים והמקום להשראת השכינה. לפי זה נבין, מדוע לא נאמר המילה ראש במררי, ורק בגרשון ובקהת, נאמר ראש. על פי זה יש לומר שזה של בני מררי לא נאמר נשאו את ראש, אין זה מצד חסרונם שהיו בדרגה פחותה מנשיאות ראש, אלא אדרבה, בזה היה מעלתם, שעבודתם הייתה בביטול שלילת והפך נשיאת ראש קבלת כבוד. בלשון המדרש, בני קהת ובני גרשון נאמר בהם נשיאת ראש, שחלק להם הקדוש ברוך הוא כבוד. אבל בני מררי שלא היו אלא בני פשוט, ועבודת מסעם לא היה אלא קרשים ובריחים ועמודים ועדנים, לא נאמר בהם נשאו את ראש. אצל בני קהת ובני גרשון, שעבודתם היה הילוך והתפשטות, נוגע העניין לנשיאת ראש וכבוד, על דרך והגבל ליבו בדרכי השם. מה שאין כאן העניין בבני מררי הוא משהו בני פשוט, עבודת הביטול, שלילת ציור ומציאות. ולכן מעלתם בזה שלא נאמר בהם נשאו את ראש. אז זה שלא מוזכר בהם ראש, זה המעלה שלהם. כי הם עומדים בדרגה של ביטול. בני קהת ובני גרשון, שם הדורשים והיגבל ליבו בדרכי השם. מה זה מזכיר לנו?
מה שדיברנו באחד השיעורים, החיבור בין הר סיני. הר מלשון הגבעה, והגבה לי בו בדרכי השם, סיני הנמוך מלשון ביטול. יש לומר שהתוכן הפנימי בביאור שרשי כותב, בהבדל בין בני קהת ובני גרשון למררי, בני קהת ובני גרשון יש להם נשיאות ראש, חשובים, בעלי כוח שרואים לעבודת מסע. זה הפירוש התפשטות מציאות הקדושה, יש להם כוח ליסה. עבודת בני מררי זה לא עבודה באופן של נשיאת ראש וחשיבות, אלא עבודה באופן של ביטול. אם כן, לסיכום, דרוש ביטול ונשיאת ראש ביחד. עכשיו נבין את החיבור למתן תורה, פרק ו'. לפי זה נבין את השייכות של הפרשה למתן תורה. הכוח להשראת השכינה במשכן בא על ידי מתן תורה. מה היה במתן תורה? הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזירה הראשונה ואמר, התחתונים יעלו לעליונים והעליונים ירדו לתחתונים. מי התחיל? הקדוש ברוך הוא. אמר, וירד השם על הר סיני, נתן את התורה לבני ישראל כדי שהם יקדשו את העולם. השלמות בזה היה במשכן. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שבני ישראל על ידי העשייה והעבודה שלהם, מקימים משכן להשם, ששם נקבע הקדושה בגשמיות של העולם, ונפעל קדושה במשכן וכליו, כמו שהיה במשכן הגשמי. כדי להמשיך אלוקות בעולם, צריך את שני התנועות. מה הם שני התנועות? ביטול והתפשטות. ענווה ומציאות. איך לאזן בין הדברים? מצד אחד ונפשי כאפר לכל תהיה, מצד שני ויגבה ליבו בדרכי השם. ללכת בתוקף, בכוח של קדושה, מצד שני להיות ונפשי כאפר לכל תהיה. איך מחברים את שני הדברים האלו? בטור הבא, מתן תורה פעל ביטול אצל בני ישראל. על כל דיבור ודיבור פרחה נשמתם. ויראם וינו. אחד לפני. ויעמדו מרחוק, ויחרת כל העם אשר במחנה. לאידך גיסא, לאחר שפרחה נשמתם, החזירה להם בטל תחייה שעתיד להחיות את המתים. טל שנקרא עוז. העוז והכוח לבני ישראל, שיוכלו לקבל גילוי התורה שלא יתבטלו במציאותם. מה היה במתן תורה? מצד אחד פרחה נשמתם, דיברנו שבוע שעבר בשיעור. פרחה נשמתם, זאת אומרת ביטול מוחלט, ענווה. נפשי כאפר לכל תהיה כמו בני מררי. מצד שני הקדוש ברוך אמר לו, אני לא רוצה שתהיו בביטול מוחלט. תחזרו בחזרה עם טל תחייה. אם אתה רוצה שנחזור בטל תחייה, למה היה פרחה נשמתן? כלומר, היסוד לקבל את התורה זה ביטול, פרחה נשמתן. אני לא נמצא. אבל אחר כך אני מחזיר לך בטל תחייה, כמו הטל שעתיד להחיות את המתים, כאן נמצא מציאות האדם, והפוך, הוא חי מטל תחייה. זה היה באדם. אותו דבר שני העניינים האלו היו בעולם. מתן תורה פעל ביטול כללי על כל העולם. ציפור לא צבח, אוף לא פרח, שור לא גאה. להידך, בשעת מתן תורה נפעל קיום העולם. ארץ ירה ושקעת. והטעם של בית התנועות האלו במתן תורה שהן תנועות הפכיות, מכיוון שבמתן תורה בני ישראל עדיין לא היו כלים שלמים לקבל את התורה וקדושתה. שזה יתאחד במציאותם, הם רק יצאו מגלות מצרים, היה צריך להיות קודם ביטול של ויחן כאיש אחד. ביטול. שכולם נעמדו ביחד, זה היה ביטול של עם ישראל, של הגוף. ואחר כך ביטול מצד הדיבור פרחה נשמתם, כי לא יכלו לקבל את האור הגדול. אמנם, מה היה הכוונה של הביטול? לא שישאר ביטול והדר המציאות פרחה נשמתן. כי תורה, בשור טור הבא, תורה לא בשמיים היא. התורה ניתנה למטה לנשמות בגופים. הביטול היה רק לבטל את האלם וההסתר של העולם שמנגד לאלוקות. ועל ידי זה להיות מוכן ומזוכח לקבל את האור בשלמות, שזה יחדור במציאות של היהודי ויתאחד עם הקדוש ברוך הוא. כלומר, מה צריך לבטל? לא את הגוף. לבטל את הדברים שמעלימים ומפריעים לקבל את אור הנשמה ואור התורה. אבל הגוף עצמו, השכל והרגש צריך להיות שלם. זאת אומרת, קהת וגרשון, שהם נושאים את הכלים, את המנורה ואת המזבח,
והכיור וכל הכלים, זה מבטא תשתמש בכלים שלך לעבודת השם. מוח, לב, ידיים, רגליים. ההקדמה לכל זה לבטל את האגו, את האני, את הישות והגאווה של האדם, לבטל את רצונך, זה היה פרחה נשמתן. אז הפרחה נשמתן והחזירה בתל תחייה, ביטול העולם וקיום העולם, בני מררי שעניינם להחזיק את הקרשים, את הבריחים, את הביטול, ועבודת קהת וגרשון, ארון הקודש והכלים, אלו שני תנועות שהולכים יחדיו. דיברנו על זה בנוגע לרבי שמעון בר יוחאי, דיברנו את העניין הזה בנוגע להר סיני, שיהודי צריך לחבר את שני התנועות. נפשי כאפר לכל תהיה, והיגבה ליבו בדרכי השם. מצד אחד לבטל את האגו שלו, לבטל את החומריות והגסות של העולם, מצד שני, לעמוד בתנועה מרוממת של קדושה, של תוקף של קדושה. כפי שאחר כך הלכו ממעמד הר סיני בכוח עצמם, והמשיכו ובנו את המשכן. סעיף זין. שני העניינים האלו אנחנו רואים גם בהכנה לקבלת התורה. בהתחלה בני ישראל אמרו נעשה, ביטול וקבלת עול. אחר כך הקדוש ברוך הוא אמר ונשמע, נלמד ונבין ונקבל בפנימיות את דברי התורה. אחרי היסוד של ביטול צריך להיות גם הבנה והשגה. בפרטיות יותר, גם בנשמע גופה יש שני אופנים. לימוד תורה בהבנה והשגה, בית העניינים לגמריניש ועדר למסבר. אדם לומד את הדברי תורה לגרסה, ואחר כך הוא מתעמק בדברים ומבין את הדברים. לכל הראש צריך ללמוד ולהבין את העניינים ששמע מרבו, איש איש עד משה רבינו, שקיבל תורה מסיני, שקיבלנו אותה, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש. ואחר כך האדם צריך להסביר, כלומר, ללמוד את התורה בכוחות עצמו, לחדש בתורה, להוציא מן הכלל אל הפרט, כל מה שניתן במתן תורה עד שהוא יחדש. הדורשים מכל אחד ביטול וחידוש. גם תעמוד נעשה ונשמע. את זה אנחנו רואים גם בפרשת השבוע, הרי המנהג לפי מנהג הרבה מישראל וכן מנהג חב"ד, שממשיכים ללמוד פרקי אבות גם זה. בשבתות שאחר החג השבועות. איך מתחיל המשנה הראשונה בפרקי אבות? משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה לישוע, וישוע לזקנים, וזקנים לנביאים, הנביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים, הבו מתונים בדין, ועמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. בסדר הזה של המשנה, מה שמשה רבנו קיבל מסיני, ומה שאמרו אנשי כנסת הגדולה, יש קשר. המשנה מתחילה עם סדר קבלת התורה, ממשה ועד אנשי כנסת הגדולה, ואומרים מה אמרו אנשי כנסת הגדולה? שלושה דברים, שזה המשך של משה קיבל תורה מסיני. הדבר הראשון, הבו מתונים בדין, לאחר מכן העמידו תלמידים הרבה ועשו סייג בתורה. איפה אנחנו רואים פה קשר בין משה קיבל תורה מסיני לדברי אנשי כנסת הגדולה? לאחר היסוד שהעמדנו, שבעבודת השם צריכה להיות שתי התנועות, ביטול מררי, כהת וגרשון, נפשי כאפר לכל תהיה והגבל ליבו בדרכי השם, עמודים, בריחים ויסודות, כלים וארון, הר סיני, נראה את זה עכשיו בדברי המשנה, בקטע האחרון של העמוד. המשנה אומרת שני תנאים שצריך להיות בלימוד התורה, ביטול והתפשטות. לכל הראש צריך להיות קיבל תורה מסיני. מה זה קיבל? אני בתנועה של ביטול, אני מקבל. דבר ראשון צריך לקבל. יש בחסידות סוגיה שלעולם האדם לא יכול להיות משפיע אם הוא לא מקבל. וההצלחה שלו בהשפעה זה כפי כמה שהוא מקבל. כרגע, היום, שאור המקבל שלו בתוקף, ממי שמעליו, מהתכנים המרוממים, מהנשמה, מהאלוקות, מהרב שלו, אז יכול להיות הצלחה בעניין של השפעה. לקבל ממי שנותן, מילה הנותן הוא מעליי. אתה יכול להצליח בתנועה של השפעה למי שכביכול מתחתך, מתי שאתה מקבל מסור למי שמעליך. ושניכר אצלך תנועת הקבלה, תוכל להיות גם בתנועת ההשפעה. אז דבר ראשון, המשנה אומרת, כל אחד צריך להיות קיבל תורה מסיני. אבל אחר כך, צריך להיות ומסרה. לא מספיק משהו נשאר מקבל.
התורה צריכה להיות באופן של התפשטות, מסירת ולימוד התורה עם אחרים. על דרך זה ביהושע, נוסף לביטול בקבלה עם משה, יש ישוע לזקנים, כמו כן מדור לדור עמוד הבא, וזקנים לנביאים, ונביאים ינסרו על אנשי כנסת הגדולה, למסור את הדברים. זאת אומרת, אתה מקבל ואתה מוסר. אתה מקבל זה תנועת הביטול, ואתה מוסר זה תנועת ההשפעה. לכן המשנה מסיימת שאנשי כנסת הגדולה אמרו שלושה דברים. מהם השלושה דברים שמרמז לתורה המשולשת? העמידו תלמידים הרבה. נכון שההקדמה צריכה להיות ביטול תלמיד לרבו, וצריך להיות מתון בדין, שעל פי שכלו, אומרים אנשי כנסת הגדולה, אי אפשר להסתפק בזה. צריך להיות העמידו תלמידים רבים, הרבה. מה זה הרבה? כולל ריבוי הכי גדול שיכול להיות. ועשו סייג לתורה, לא מספיק ללמוד תורה שקיבלת מרבך, ועד מה שקיבלנו ממשה רבינו מתן תורה. התלמיד צריך להוסיף בכוח עצמו סייגים על יסוד מה שהוא קיבל מרבו, כפי שלמדנו עשו משמרת למשמרתי, לפי הערכתו צרכי הדור. יש פה נקודה מאוד מאוד חשובה. אנשי כנסת הגדולה אמרו את הנושא הזה. אנחנו סך הכל מוסרים ומעבירים את מה שקיבלנו ממשה רבינו. צינור. תנועת הביטול. אז זה התנועה של ביטול, מררי. אין לנו כלום מעצמנו. אנחנו מוסרים את מה שקיבלנו ממשה. ולמרות זאת, הם אומרים, מה ההנחיה שלנו? העמידו תלמידים הרבה. מה זה הרבה בלי גבול? חייבים עוד ועוד להוסיף בתלמידים. ועשו סייג לתורה, כלומר, תחשוב במצב שלך היום, אחרי שלמדת והתבוננת בדברי התורה, וראית את התלמידים שעומדים מולך, וראית את המצב שנמצא כרגע בעולם, תחשוב מה אתה יכול להוסיף ולהעשיר את התורה בטעמי התורה, כולל גם סייגים שקשורים עם צרכי הדור. זאת אומרת, מצד אחד תנועה של קיבוץ, תמסור מה שאמרו לך במדויק, ולידך תוסיף דברים על יסוד מה שקיבלת, באופן שהיסוד הזה ישמור וישפר את המצב של עם ישראל. פרק ת', על פי זה נבין מה פשט והעמידו תלמידים הרבה. המעלה של רב המלמד טוב, שנוסף לזה שהוא מסביר בהסברה טובה את מה שהוא לומד עם התלמידים, הוא מדריך אותם ומלמד אותם שיוכלו ללמוד ולחדש בכוחות עצמם. זה ההבדל בין עמידה להליכה. שהתלמיד רק מבין מה שהוא למד מרבו, וחושי התלמיד נהיים כחושי הרב, הוא נקרא עדיין עומד. אבל שהוא מחדש בכוח עצמו, הוא נעשה בגדר מהלך. אז לפי זה, מדוע אנשי כנסת הגדולה אומרים, והעמידו תלמידים הרבה? היו צריכים להגיד, והוליכו תלמידים הרבה. כי עמידה זה רק על יסוד המלמד. ואמרנו שהתפקיד הרי ללכת משלב לשלב. אז מדוע אומרים את הנוסח והעמידו, ולא אומרים, ותעמידו תלמידים שהם יהיו מהלכים מחיל אל חיל. התור הבא, יש לומר שוועמידו מוסיף, שגם אחרי שהתלמיד נעשה מהלך ומחדש בתורה, יהיה עומד, וחידושיו יהיו בנויים על היסודות שקיבל מרבו, ועד שלאחרי החידוש, יהיה לו מן המוכן מענה על השאלה, הרגלה בשס מנה הנמילה. זה ברור שאם לא העמדת תלמיד, שהוא הולך בכוחותיו, זה לא נקרא תלמיד אמיתי. החידוש הוא שגם מתי שהתלמיד מטפס מחיל אל חיל, מעמיד עוד תלמידים ואומר עוד תובנות ויותר עומק, הוא כל הזמן עומד בתנועה שאתה רואה שהכל מיוסד למה שנאמר לפני זה. היראת שמיים שלו והמררי, הבריחים והעמודים זה היסוד. זאת אומרת, זה שהוא מטפס בוודאי, ילכו מחיל אל חיל. וזה שהתפקיד שלך להעמיד תלמיד, לקדם אותו, שהוא יוכל בכוחות עצמו להיות מהלך, בוודאי ובוודאי, על זה המשנה לא הייתי צריכה לחדש ולומר, כי מעלין בקודש זה דבר פשוט, שצריכים ללכת מחיל אל חיל, וסימן למורה טוב שהעמיד תלמיד, שיכול להעמיד תלמידים חדשים. אבל המשנה בעיקר מה היא דורשת, שכל החידושים יהיו מיוסדים. עוד פעם, אנחנו מחברים את שני הנקודות. אם תהיה בביטול, ונפשי כאפר לכל תהיה, ותזכור מי אתה, עמדת בשעת מתן תורה, קיבלת את התורה, ואתה צריך למסור את הדברים ככתבם וכלשונם,
תדע להעביר את זה ולשפר את זה ולהסביר את זה ולרומם ולחדש בזה לפי צורכי הדור והתלמידים, שתמיד יראו את נקודת העמידה של הר סיני ויראת שמיים. זה בעצם המשכן. אי אפשר שרק קהת וגרשון יסחבו את המשכן. כי אם חסר תנועת הביטול של מררי, קהת וגרשון לא נושאים את המשכן כדרוש. ואי אפשר מררי, שזה ביטול עמידה וקרשים, ללא כלי המשכן וארון הקודש. צריך לחבר מררי וקהת וגרשון. אומר הרבי, מה ההוראה אלינו? יש כאן בסיום השיחה דבר נפלא. הלימוד מזה לכל אחד. אצל כל יהודי צריך להיות שני עבודות, ביטול והתפשטות, כמו שהיה בשעת מתן תורה נעשה ונשמע. לכל יהודי יש כוח להיות כמו שבט לוי, כמו שהרמב״ם כותב שלא שבט לוי בלבד, כל איש ואיש השנה דבר רוחו. וזה כולל גם ילדי ישראל קטנים, שהרי שבט לוי נמנו מבין חודש ומעלה, וגם קטנות, כי יוכבד הרי ילדה אותו ללוי במצרים, והיא נמנית במניין השבעים, והיא השלימה את המניין שהיא הייתה קטנה. זאת אומרת, כל אחד בעבודה הפרטית שלו צריך להיות ביטול של מררי והתפשטות של קהת וגרשון. היסוד צריך להיות ביטול. מי? למי ביטול? ביטול הקדוש ברוך הוא וציוויה, ביטול הרב שלו שלומד איתו תורת הקדוש ברוך הוא, כי על ידי זה הוא בטל להשם. וזה נעשה פתיחה לקבל את התורה באופן של נעשה. בתור הבא, ביחד עם זה, ניתן לאדם שכל ומידות שהוא צריך לנצל וללכת בכוחות עצמו ללמוד בהבנה והשגה בכל התוקף ונשמע. לא רק שהנשמע לא פועל חלישות במעשה חס ושלום, חס וחלילה, כי המעשה הוא העיקר, אלא עד הרבה, על ידי זה נוסף במעשה שלו שיהיה באופן יותר נעלה. כי מכיוון שהוא מבין ומתבונן, המעשים נעשים יותר חיים. זאת אומרת שאתה לומד ומבין את הדברים, מה שאתה עושה נעשה יותר חי ויותר עמוק. ככה גם בעבודת השם, היסוד צריך להיות יראת השם. ואחר כך אתה עובד את השם מתוך אהבה, זה שלימות אהבה. גם שאתה משפיע על הזולת, אתה לא מסתפק שזה נשאר תלמיד מרבו, ואתה לומד את תורת רבו, ונקראת על שמו, אלא ועמידו תלמידים רבה, הפצת התורה, לא רק תלמיד אחד, אלא תלמידים רבים. שימו לב למילים הבאות. כי כל אחד יש לו כוחות מיוחדים שניתנו לו ולא ניתנו לאף אחד. ולכן ישנם לכל אחד עניינים שיכול להשפיע על אחרים ולעשותם לתלמידיו. אמר האדם, תשמע, השיחה הזאת מדברת על אנשי כנסת הגדולה, שהם יכולים להעמיד תלמידים חדשים, שיהיו מיוסדים על סיני. מי אני? אין אדם בעולם שהוא לא רב ומורה ומלמד לתלמידים מסוימים. ויש כוחות מיוחדים שניתנו לך ולא ניתנו לאף אחד, שרק אתה יכול להשפיע על סוג מסוים של אנשים שיהיו תלמידים שלך. ועד לאופן שהתלמיד אינו נשאר על עמדו באופן של עמידה או ביטול, אלא נעשה מהלך תופח על מנח נתפיח נר להעיר. בזה גוף ההדגשה מיוחדת בדור שלנו, בנוגע להפצת המעיינות החסידות, שציוו על זה רבותינו נשיאינו, בפרט בדור הזה, שהוא הדור האחרון של הגלות, והוא גם יהיה הדור הראשון של הגאולה, הדור שהרב בנשיא דורנו עשה את כל אחד מאנשי הדור, אנשים, נשים וטף, שלוחים להפצת המעיינות חוצה בתוך הפצת היהדות בכלל. שימו לב למילים. אני הייתי שהרבי דיבר את זה בשעת מעשה, הרבי דיבר את זה בחיות, תראו את המילים, עשה את כל אחד לעסקן ציבורי, שנושא עליו את האחריות לא רק עבור עצמו, אלא גם להפיץ יהדות ליהודים אשר בסביבתו. אדם אומר, מה אתה רוצה? אני איש פרטי. יש לי ילדים, יש לי משפחה, מה אתה רוצה ממני? הדור שלנו, השליחות שכל אחד צריך להיות עסקן ציבורי. כל אחד יש לו אנשים שהוא צריך לטפל איתם. להתעסק איתם, לרומם אותם, להגביע אותם. זה לא היה תמיד. לא היה תמיד. 70 שנה, 100 שנה. לא, לא, מה פתאום. היו אנשים שישבו ולמדו כל היום באוהלה של תורה, חסידים גדולים, שלכתחילה זה היה עבודה שלהם. הם לא היו מתעסקים דווקא עם הזולת. בתורה, פחות בזולת. כן. התעסקו, היו יושבי אוהל. בדור שלנו, בעיקר, עיקר העבודה, צריכה לי... זה לפני 30 שנה, שיחה שהרבי אמר, השבת במדויק לפני 30 שנה.
שבדור שלנו כל אחד צריך לדעת שהוא איש ציבורי, הוא עסקן ציבורי, יש לו אחריות. אתה לא יכול להגיד, אני את נפשי הצלתי, או מקסימום את הילדים שלי. אתה צריך להיות עסקן לעשות מה אתה יכול לעשות טובת הציבור. בבניין שלך, בשכונה שלך, בבית כנסת שלך, במקום העבודה. איך אתה מפיץ את זה? וצריך לחשוב על זה. הרב דיבר על זה, לא כל המילים נמצאים כאן בשיחה, אמר, עסקן ציבורי שלא עושה חשבון כל יום או כל שבוע, מה עשיתי לטובת הציבור, אז הוא צריך לסגור את המוסד שלו. ומכיוון שכל אחד מאיתנו עסקן ציבורי, אז צריך לשאול את עצמו כל יום, מה אתה עשית לטובת הציבור? אשר גם בזה יש שני עבודות. לכל הראש צריך להיות הביטול לנשיא שלו, ללמוד תורתו ולקבל הוראותיו ובתכלית הביטול. על איך תעשה את העסקנות? דבר ראשון שיהיה לך מי ללמוד. תשמע מה שאומר לך הנשיא, תלמד את התורה. כידוע, פתגם החסידים שיום ההולדת שלהם הוא ביום שבאו בפעם הראשונה לרבי בדורו. זה פתגם חסידי. שחסיד עד שהוא לא בא לרב, הוא עוד לא נולד. שהוא הגיע לרב בפעם הראשונה, והרבי אמר לו הוראות ביחידות, בשיחה, אז הוא אומר, נולדתי מחדש. כי הוא קיבל. אז כל אחד ברגע שהוא קיבל איזו תובנה, איזו שיחה מהצדיק, הוא אמר, או, היום נפתח לי איזה שער חדש בעבודת השם, זה יום הולדת רוחני, היום נפתח לי איזה צוהר חדש לעבודת השם. כי אז, בטלה מציאותו הקודמת, ונעשה מציאות חדשה כקטן שנולד דמי. ועל דרך במתן תורה, שאז בני ישראל נעשו כגר שנתגר כקטן שנולד דמי, מציאות חדשה שבטלה מציאותם הקודמת. אומר הרבי, יש לומר, מעין זה שחסיד בא לרבי שלו, והוא לומד ממנו פנימיות התורה באופן של התפרנס ומיני, נעשית אצלו, עמוד הבא, תכלית הביטול של מציאותו הקודמת, ונעשה מציאות חדשה. הרב פה מלמד אותנו איך חסיד צריך להגיע לרב. שתגיד, נולדתי מחדש. אם באת לצדיק, אמרתי, שמה באתי, הוא קצת הוסיף לי קצת מלח, קצת שמן, הוסיף לי קצת, לא יכול להגיד שלום. אבל נשארתי, סך הכל הייתי 100% לפני זה, תן לי עוד 5%, עוד 10%. לא באת לצדיק. באת לצדיק זה להיוולד מחדש. לקבל דרך חדשה בעבודת השם, שאתה אומר, מה שקיבלתי היום מהצדיק, מי זה הצדיק? שמה מעולם האצילות, אתה נשמה מעולם עשייה. אנחנו נקראים זרע בהמה, הצדיק זה זרע אדם. כמה שאתה מתעלה בדרגה שלך, אתה הכל בתור מסגרת. זה נשמה עם מקום אחר. ושהוא מלמד אותך ומסביר לך ואומר לך, פותח לך אור חדש בנשמה. זה לא רק מי שנסע לצדיק, מי שלומד את התורה שלו, ומתחבר לאיזה עניין באופן מחודש, ומתעמק בזה, אז באותם רגעים נפתח לאור חדש, הוא אומר, נולדתי מחדש. זה יכול להיות כמה פעמים ביום וכמה פעמים בשנה. שלמדתי איזו שיחה חדשה, איזה מאמר חדש. כן, כן, כן. אז כל פעם אומרים, היום, לפי המאמר של היום, נולדתי מחדש. אני מסתכל מחדש על החיים שלי. גישה חדשה. רק את המילים שהרב אמר קודם, שלכל אחד יש כוחות מיוחדים, שניתנו לו ולא ניתן לאף אחד, ולכן יש לכל אחד עניינים שרק הוא יכול להשפיע על אחרים. זאת אומרת שיש אנשים שמחכים רק לי, רק לי. אני לא יש, אם אני לא אעשה איתם את העבודה, אף אחד לא יעשה איתם את העבודה, וגם זו שאלה אם אני צריך להיות, חס ושלום. מכיוון שאם אתה לא עושה את מה שאתה, אתה באת בשביל השליחות הזאת, יש לך תפקיד. תעשה זה, תתמסר אתה לרבי שלך, תהיה בביטול של סיני, של מררי, של היסודות, קצת שני, תלמד, תבין, תעמיד תלמידים שהם יהיו מלאי הבנה, מלאי השגה, שידעו להתחדש דברים, אבל החידושים כל הזמן מיוסדים על הבסיס, יראת שמיים, היסוד של הר סיני. תעמיד כאילו תלמידים, ויש לך עניין פרטי בזה. אז שיהודי לומד פנימיות התורה מרבו, זה יום הולדת חדש, הרי אומר כמו מתן תורה, על דרך, מעין, כמובן זה שם המושל, כמובן אמר, נולדת מחדש. אמנם, רק רגע, אני רוצה לסיים, יש בו קטע מאוד יפה. אמנם אחר כך טובים ממנו שלא יסתפק וישאר בדרגה זו, אלא שיפעל בכוח עצמו להיות מהלך בעבודתו. ועוד ועיקר על ידי היציאה לחוץ להפיץ שם מעיינות החסידות שקיבל מרבו, והעמידו תלמידים הרבה, ועד שגם הם יהיו מלכים. אמנם, שימו לב, סעיף י"ב וי"ג, זה צריך לקרוא את זה כל יום לעניות דעתי. הסעיפים שנקרא עכשיו. בעיקר למדתי את השיחה הזאת כדי להגיע לי"ב י"ג. אמנם, בעניין זה יש מקום לשאלה, מה יעשה אם אינו מוצא על מי להשפיע היהדות מעיינות החסידות? הוא יגר בעיר שכולה חכמים וסופרים, כמו קריית שמואל. עיר של צדיקים גמורים, אין למי להשפיע. כמו קריית מוצקין, צור שלום, כולם צדיקים.
אז מי תשפיע? הוא אומר, הרב אומר, ועמידו תלמידים הרבה, הוא יוצא לרחוב, כולם ברוך השם, כיפות, ציציות, כולם 100%. על זה ישנה הוראה נפלאה משיעור היומי ברמב״ם. הרמב״ם כותב, עוד הוצא דרף רשת מעשר, שאחר שמפרישין מעשר ראשון בכל שנה, מפרישין מעשר שני. בשנה השלישית ושישית מפרישין מעשר עני. כפי שהעריך הסדר. לשון הרמב״ם מפרישים, מובן שהפרשה דווקא צריכה להיות בסדר הזה. מה שאין כאן הנתינה בפועל יכולה להיות בסדר אחר. זה החידוש בנוגע למעשר עני. בנוגע לשאר המעשרות יש מבארים, שהעיקר הוא ההפרשה ולא הנתינה. כי על ידי ההפרשה מוציאים התרועה מגדר טבל. בפרט במעשר שני שאין בכלל נתינה. אבל במעשר עני שהוא גדר של נתינה צדקה, הרי לכאורה העיקר הוא שאני אקבל ויופל לחיית את נפש עני. ואף על פי כן משהו מדברי הרמב״ם שההפרשה לבד הוא עניין עיקרי. רמב״ם אומר דבר ראשון עליך להפריש. מילא המעשרות האחרות הפרשה. מעשר עני לכאורה זה העיקר לתת לעני. אומר הרמב״ם דבר ראשון תפריש את העלמה. תפריש. יגיע אני כבר, אתה צריך להפריש. מה הנקודה בעבודת השם? מזה יש לימוד ונפקי מינה. אפילו כאשר נמצאים במקום ומצב שאין אני וגם לא גבי צדקה. מכל מקום ישנו החיוב הפרשת מעשר אני. ועל דרך זה מובן בנוגע לצדקה שיפריש עם המונו לצדקה. ובהזדמנות הראשונה עם שרי מפועל. על דרך זה מובן גם בנוגע לצדקה רוחנית, הפצת הידות, הפצת המענות חוצה. אפילו כאשר נמצא במקום ומצב, שאני יכול למצוא אני בדעת שצריך להשפעתו. גם אז ישנו החיוב כל ישראל הרבים זה בזה, וחיוב הפצת התורה והיהדות, שהוא מצידו צריך להפריש מכוחותיו, ולהערך ולהיות מוכן לעזור לשני ביהדות. להכין אצלו את האותיות המתאימות, איך להסביר לשני אודות היוקר של תורה ומצוות וכיוצא בזה. כך שמיד בהזדמנות הראשונה יוכל לעשות כמפועל. אתה טוען שאין לך מי להכין? אתה תהיה מוכן. אתה תכין את עצמך שאם יהיה מישהו שתוכל לדבר איתו. תכין לך דבר תורה, תכין איזה סיפור, תכין איזה מילה טובה, תכין שיהיה לך אפשרות לקיים איתו מצווה. אתה תכין, תפריש, יגיע גבי תיתן. על דרך, כמו שולחני תגר, שמבין לו מעות לראות רואה, וכשאין מבין לו הוא מחזר הוא משלו. שלא של שולחני עשיר, שמבין לו להיות רואה ושלא מבין לו יושב יותר. מישהו בעל עסק, כל הזמן הוא מכין לעצמו לעשות עסקים. הוא אומר, בסוף יגיע איזה קליאן. כי הפצת היהדות והפצת המעיינות חוצה היא אומנותו. לא רק כאשר יש לו מקבל בפועל, אלא גם כאשר נמצא לבדו, ועד שגם בשנתו חולם על דבר זה. כשרואים במוחש בנוגע לבעל עסק. אתה צריך להכין את עצמך, בעל עסק חולם על העסקים. כבר לשבועיים לא הגיע איזה קליאן טוב. אבל הוא חושב ומכין, הוא אומר, תראה, פתאום הגיעו כמה קליאנטים מיד. בלילה הוא מספר לי, אשתו, חלמתי שאני מוכר משהו. כי הוא מונח בזה. מובן הוא פשוט שצריך לעשות כל התלוי בו לחפש לבד או על ידי שליח, אני כפשוטו או אני בדעת, ולעזור לו. אבל גם אם אינו יכול לעשות כך מאיזה סיבה שתהיה, יש לו כבר את החיוב להפריש מצידו את המעות והכוחות. ועל זה חלה כל הזריזות שצריך להיות כמו בנתינת צדקה. ומובן שמיד צריך להשתדל לחפש את העני, או להשפיע על מישהו שהוא ימצא את העני, ולעזור לו. ומכיוון שמחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, על אחת כמה וכמה כאשר ישנו יצטרך במעשה ההפרשה, מסבב לה הקדוש ברוך הוא כמה סיבות שיוכל לקיים את עיניי פה. אם השם יראה, אומר, תשמע, אני רוצה לקיים את מה שכתוב כאן בשיחה, להיות עסקן ציבורי, להעמיד תלמידים הרבה, אני רוצה תלמיד אחד, שני תלמידים, אני תכין את עצמך, תתפלל, תבקש שיעזרו לך, תעשה את זה, אתה תראה פתאום השכן, החבר, פתאום יהיה לך, הוא אני רוצה, אני מחפש מישהו ללמוד איתו. אתה תכין את עצמך. אתה צריך להכין, אתה צריך לחפש קליינטים, כמו בעל עסק. אבל אם אתה אומר, לא הצלחתי, אתה תעשה את כל ההכנות ותתפלל ותבקש, ותבקש שיעזרו לך, אתה תהיה מוכן לזה נפשית, מוכן לזה פיזית, השם יזמן. י' ג' אחת ההוראות הכי עיקריות שיש לקחת מכל האמור, בנוגע להשתדלות, שצריכה להיות בנוגע לחינוך ילדי ישראל. בפרט בבואינו עתה עם מתן תורה, שבני ישראל חידשו את הקשר עם התורה ויהדות, וגם בנוגע לחינוך הילדים בנינו אוהבים אותנו. שימו לב, לדאבוננו, המצב כיום אם אפשר לקרותו מצב, שאין צורך לחפש ילדי ישראל, שהם עניים בדעת באלף בית של תורה ויהדות. ישנם מאות ואלפים ילדי ישראל, רחמנא ליצלן, שאינם מקבלים חינוך יהודי. בעיקר הבלה בזה שישנם מאות ארגונים ומוסדות יהודיים, ומהם גם אלו שתפקידם לדאוג להפיץ יהדות וחינוך יהודי, ואף על בכן לאחרי כל הדברים הטובים שהם עושים, ופשיטה ופשיטה שרבים מהם, הרי זה בנוגע לחינוך שלא בערך עם מה שצריכים לעשות.
הוא מביא למצב ההולך ומתדרדר. זאת אומרת, עושים ועושים הרבה, אבל ביחס למה שצריך לעשות, זה רחוק מזה מאוד. ואפילו במצב של הפרושה מאיסורה, אסור היה להפסיק מלדבר ולהטריע עד שמתקנים את האיסור. הלכת כאן וכאן בנידון דידן שמדובר דוד להפרושה מהפך החיים ממש. פיקוח נפשות ברוחניות של מאות ואלפים ילדי ישראל שאינם מקבלים חינוך תורני שיחיינו ואורך ימינו. ואין צורך כלל וכלל להעריך בנחיצות הנפלאה וכו' וכו' שילדי ישראל יקבלו חינוך יהודי, וכמה שזה נוגע לחיים בעתיד ולכל עם ישראל. והעיקר לא להסתפק עם הצעקות על דבר זה, ולא אסיפות ועדות שעושים בקשר לזה, למעשה בפועל, שבבינו עכשיו בזמן מתן תורתנו 3,300 שנה, מאז שניתנה תורה עם כל המעלות שישנם בזמן זה, צריך כל יחיד, על אחת כאן וכאן מוסדות הקשורים הזה, ומיוחד בארץ הקודש, שם ניתן לפעול בכל הלאה ביתר קלות, להתחיל לפעול בפועל ממש, במיוחד בקנה מידה חדש לגמרי. להכניס ילדי ישראל בתלמוד תורה, חדרים, ישיבות וכיוצא בזה. על ידי זה שימציאו אמצעים חדשים, איך להגיע לילדים עצמם, ומה טוב על ידי ההורים, ואפילו אם לא, כדאי לדבר עם הילדים עצמם, ולהסביר להם את נחיצות לימוד התורה, ואודות נשמתם היהודית והיהדות בכלל, ללמוד התורה שלמדו הוריהם וזקניהם וזקני זקניהם, במשך כל הדורות, והחזיקו עם זה עד למסירות נפש ממש, ועד כדברי רבי סעדיה גאון, שאומנותינו אינה אומה כי אם בתורתם. ואף על פי שלפעמים נמצאים האבא או אמא שאינם מסכימים על זה, הרי בלאו הכי כבר נתקיים הסימן דעיקבת למשיכה שבת קמה באימה ועל דרך זה בבנים. צריך לנצלו לצד הטוב להשפיע על הילדים שירצו ללמוד תורה והתבעו זאת בתוקף המתאים. וכתב הילדים שידברו איתם בדברים היוצאים מן הלב, אודות אמיתת ויוקר התורה יקבלו ויחטפו זאת הילדים בחיות והתלהבות, עד שיבואו הביתה להשפיע גם על ההורים בדרך של כבוד ודרך ארץ, וישיב לאבות על בנים על ידי בנים. יהי רצון שדברים אחדים אלו יהיו מועט המחזיק את המרובה, ובכל אופן כמה שלא ידברו על דבר זה אין זה מספיק כלל. וכלל לתאר את חומר המצב, לעורר יהודים בכל מקום אודות אחריותם, בהפצת היהדות והפצת המעיינות חוצה, ובמיוחד בנוגע לחינוך ילדי ישראל. השם יתברך יעזור, שבקרוב ממש ייצאו כבר מן הגלות בנערינו, בסקנינו, בנימתנו, קהל גדול ישוב הנה, כל יהודי וכל היהודים, אף אחד לא יישאר בגלות. הולכים כולם השייכים לגוי קדוש, לארץ הקודש, להם עיר הקודש, לבית המקדש השלישי, בקודש הקודשים, ולא יקוון אפילו כערב חיים. אז הרב אומר לכל אחד מאיתנו, תפקיד, כל אחד עסקן ציבורי, כל אחד ועמידו תלמידים הרבה. שני התכונות הללו, להיות בפיתול ולהיות בתוקף. וברגע שנזכר במילים שכתוב פה, שזה להפרוש מאיסור, הרב אומר, זה מילה עדינה ביחס למצב. ילד שלא מקבל חינוך יהודי תורני אמיתי, זה הפך החיים בשבילו. הוא ובניו על כל הדורות כולם. וכל אחד מאיתנו, הוא עמדנו מתן תורה וקיבלנו ערבות הדדית על כל אחד מישראל. תחפש דרכים איך לדבר עם ההורים, איך לדבר עם הילדים. הילדים ידברו עם ההורים, שלהמשיך את אותם דברים שהם למדו, ההורים שלהם למדו. הסבים, כל הדורות מסרו את נפשם להיות מחוברים. דבר עם הילדים, דברים היוצאים מן הלב. הם ידברו עם ההורים, והעניין יקוים. זה מסר ממתן תורה, שהרבי דיבר על זה עכשיו, בשבת אחרי שבועות, וכל אחד מאיתנו יכול לקחת מזה מסר קצת, לחשוב בנושא מה אני יכול לעשות עם בהפצת היהדות, שכנים, שיעורים, הפצת ולהיות כאיש סוחר בזה. איש סוחר בזה מתבונן, חושב. ואם כרגע לא אומר, אם זה יהיה. ורואים בפועל, מי שרוצה ומשתדל בזה, ומתפלל על זה ומנסה, מן השמיים מסיים לו. זה שואל וזה שואל והוא מצליח לפעול. רק צריך לצאת מהקופסה שאתה איש פרטי, אתה איש כללי. כל אחד הוא איש ציבור, וכל אחד יש אנשים שרק הוא יכול להגיע אליהם. רק הוא. ואם הוא לא יגיע אליהם, אז השליחות שלו. זה הייעוד שלו בעולם. זה הייעוד שלו. לכל אחד יש כוחות מיוחדים שניתנו רק לו, ואותם הוא צריך להגיד. ושקשורים לצדיק, כמו שהרב אומר, אתה נולד מחדש, מקבל כוחות מחדש, לעשות את הדברים ביתר סט.